העובדות וההתייחסויות שהובאו בפני הוועדה חיזקו אצלי ואצל חברי הוועדה את הצורך בשינוי הכללים, תוך הרחבת תחולת ההגדרות של אמצעי תקשורת ובעלי תפקידים בשדה התקשורתי לצורך הנפקת תעודות על פי הכללים. המלצות הוועדה גובשו כך שהקריטריונים למתן תעודות מטעם לשכת העיתונות הממשלתית יהיו מכלילים ומכילים עד כמה שניתן, תוך שמירה על התועלת המעשית ומניעת חלוקת יתר של תעודות לעם, מה שעלול להוביל לפגיעה בעבודה העיתונאית עצמה. לאור המלצות הוועדה, הומלצה הרחבת תחולת ההגדרות המהותיות של אמצעי התקשורת ושל רשימת מקצועות התקשורת ובעלי התפקידים בשדה התקשורתי, כדי להתאימן לשינויים ולהתפתחויות בענף. במרחב שיוצאות ההגדרות החדשות, הן כוללות מקצועות תקשורתיים ואמצעי תקשורת שנעדרו מהן קודם לעדכון הכללים, דוגמת בלוגרים ופורטלים נישתיים. ההגדרות החדשות שיצרה הוועדה יוצרות הקלה עבור היוצרים הדוקומנטריים שמטבע עבודתם אינם פועלים תחת קורת גג מקצועית קבועה. כמו כן, הסירה הוועדה מגבלות שונות שמנעו קבלת תעודות לעם, דוגמת היקפי תפוצה, דרישת ההבחנה בין מנכ״ל ועורך אמצעי תקשורת, והדרישה שמבקש התעודה יועסק במשרה מלאה באמצעי תקשורת. לטעמי ברפורמה אמיתית בפעילות של לשכת העיתונות הממשלתית, שתביא לפלורליזם תקשורתי, לחיזוק הערך החשוב מאוד לדמוקרטיה, שהוא חופש העיתונות, ולבטיחות תקשורתית. אני חושב שהקו הכללי שביקשנו הוא באמת משתקף בהמלצות, גם נושא של התערבות מינימלית של הדרג הפקידותי, או נקרא לזה, של הממשלה, אם אפשר לומר, או של המדינה, בשיקול הדעת לגבי מתן תעודת עיתונאי. גם ודאי לקיחה בחשבון של כל השינויים שאנחנו כולנו לא רק חשים, אלא כבר אי אפשר להתכחש להם, של כל מה שקשור לניו מדיה ובאמת שינוי ההגדרות של מהי עיתונות ומי הוא עיתונאי, גם אם אין, והזכיר את זה כבר אורן, אין הגדרה פורמלית למקצוע הזה, אבל אני חושב שהדברים היום, לא יודע אם יש 7 מיליון עיתונאים, על פי טענת מנהיגי ישראל בעבר, יש 7 מיליון ראשי ממשלה, אבל יכול להיות שעכשיו אתה צודק, 7 מיליון עיתונאים גם כן, אבל בנימה עוד פעם רצינית יותר, אני חושב שאנחנו פה בעידן חדש שמוצא בביטויה וגם בהמלצות הוועדה. גם האחדות היא מאוד חשובה, ההתלבטות או הלבטים המקצועיים האמיתיים בין טכנאי לעיתונאי ולמנכ״ל וכן הלאה, לדעתי האחדות במתן GPO card, כן, תעודת לעם לכלל אלה שעוסקים במקצוע, זה גם צעד חשוב בכיוון הנכון. בעיניי, וכאן אני מרשה לעצמי כן לומר מה דעתי, מה גם שהיא די תואמת את הכיוון של הוועדה, הבשורה הזאת של בעצם מתן תעודות לבלוגרים, לאנשים שכותבים באתרי אינטרנט שונים, אנשים שבעבר, זה לא סוד, נמנע מרבים מהם לקבל את התעודה, לקבל גישה למקומות אירוע, למסיבות עיתונאים רשמיות וכן הלאה, בעיניי זאת בשורה טובה, הורדת רף הדרישה לגבי מספר קוראים או כניסות, זה גם נוגע למקומונים וגם לאתרי אינטרנט, לדעתי הדברים האלה הם צעד מאוד נכון, בכיוון מאוד נכון, ואני שמח מאוד שכיוונתי לדעת גדולים, לדעת חברי הוועדה הרב-תחומית הזאת. לא נעים להזכיר את זה, אבל חובה להזכיר את זה בימים אלה שנשמעות כל מיני טענות, גם בדרך לכאן, כשאתה עובר מתחנה לתחנה, על סתימת פיות, על אחריות הטוענים בלבד ודאי. אני חושב שהוועדה הזאת הולכת בכיוון בדיוק הפוך מכל מה שניתן להגדיר אותו כצמצום, התערבות, סתימת פיות ועוד כל מיני טענות, בעיניי לפחות מוזרות, שאנחנו שומעים בימים האחרונים.